בכבוד. דברי מבחן התורה, לימוד התורה, הלימוד התורה זה חשוב, המצווה החשובה ביותר שיש לנו זה לימוד התורה, תלמוד תורה כן את כולם. וצריך אדם לדעת איך ללמוד תורה, כן? בפרק 6 של מסכת אבות, שמה זה ברייתא, זה נקרא ברייתא, שברייתא של אבות, שמה הברייתא אומרת שלימוד התורה נקנית במחט דברים, 48 דרכים, דברים התורה נקנית. מאוד מאוד חשוב שאדם, כל מי שרוצה להצליח בלימוד התורה, ילמד טוב טוב, היטב היטב את הברייתא הזאת, ולראות מה הדברים שיכול לעשות כדי לקנות תורה. מה זה התורה נקנית? בראשו אדם יודע את התורה וגם יכול להבין מתוך דבר. זה נקרא התורה נקנית. מה זה נקנית? נקנית כמו כסף שקונים לחם, קונים חלב. מה זה נקנית? הכוונה היא שאדם יכול לדעת כל התורה כולה וגם להבין מתוך דבר וגם לא ישכח. טוב, מה הדברים האלה? שם הברייתא מונה, נגיד אחד מהדברים, בעריכת שפתיים. עריכת שפתיים זה הכוונה שאדם שלומד לא ילמד בהרהור בלב, לא, צריך להוציא מילים מהפה. יש מעלה גדולה בהוצאת מילים מהפה, שאדם זוכר את מה שלומד, וגם דבר מאוד חשוב שעל זה שלומד ומוציא את המילים מהפה, אז הבל של תורה מתפזר באוויר העולם. אם כן, אוויר העולם מזדכך, מתקדש על מילים שאדם מוציא מהפה. אבל מי שלומד בהרהור, אין המעלה הזאת שמכניס קדושה באוויר העולם, וגם הוא לא יזכור כמו שמוציא מהפה, הצעה מהפה. זה הגמרא אומרת שם בעירובין, שתלמיד אחד שהיה לומד בלחש, הכוונה היא לא שלומד בהרהור, לא, לומד אבל לא בלחש, בקול נמוך מאוד. זה אחרי 3 שנים שכח מה שלמד. בשבילנו 3 שנים זה הרבה, יכול להיות אפילו 3 שבועות ישכח, כן? אז כל שכן אם לומד בהרהור, כן? זה ודאי שישכח מהר מאוד. לכן כל אחד ישתדל, ירגיל את עצמו לקרוא את מה שלומד, ילמד בעריכת שפתיים, יבטא היטב את המילים טוב טוב, ולא בגמגום ולא בחצאי מילים, אלא בביטוי שפתיים בצורה ברורה. כמובן שאי אפשר ללמוד תמיד בעריכת שפתיים. אדם רוצה ללמוד דבר שעמוק, להבין אותו, קשה להבין אותו, צריך להתעמק וצריך לחשוב על זה. אז מה יכול לעשות? כל הזמן יגיד מילה אחת, ערב פעמים, 10 פעמים, להגיד איך זה מובא, איך זה הגמרא אומר כך, הלא זה קשה ממשנה זאת, מגמרא זאת, איך גמרא ככה, איך הגמרא אומר, זה יכול לבלבל את האדם ולא יוכל למצוא הסבר לגמרא. אבל כשאדם למד בגמרא, למד משנה, למד הלכות, זה צריך להוציא מהפה, מילים מהפה, שאז זה יהיה לו נזכה לשתי מעלות, גם ממלא את אוויר העולם בקדושת התורה, מזכך את האוויר. אם האוויר מזכך, אז אנשים שהם רחוקים מהתורה ומצוות לאט לאט יחזרו בתשובה. הם
האוויר כיוון שקדוש מזוכח, אז זה גורם שאנשים שהם רחוקים מהתורה ומצוות יתרחקו, יתקרבו לתורה ומצוות. זה חשוב מאוד. וזה דבר אחד, שאחד מהדברים שהתורה נגד מהם עריכת שפתיים. יש עוד בטהרה, עוד דרך, עוד הדבר שהתורה נגד מהם טהרה, שאדם צריך ללמוד בטהרה. מה זה בטהרה? שאם נגע ביד, בנעל או בגום הגוף, בגום מחוזר הגוף, או גירד שערות ראשו, תחת שערות, גירד את האור של הראש, צריך לנחות ידיים. אסור ללמוד בקורה כזאת, זה לומד שלא בטהרה. זה עלול לשכוח שלומד לא בטהרה. לכן צריך באופן כזה מיד ללכת לנחות ידיים. לא צריך כלי, בלי כלי, העיקר שהוא ינקה את ידיו במים, איך שיהיה זה טוב. ואם אין מים, אז מה עושה? משפשף ידיו במגבת או בבד, אפילו בבד של המעיל מכנסיים, וגם כן יועיל כשאין מים. וגם זה דבר אחד שצריך לשים לב, שאדם יהיה טהור, שאם גרם מקרה בלתי טהור, אז צריך להחליף בגדים או לחפש ומיד ללכת לטבול מקווה כדי שיהיה טהור וילמד תורה בטהרה. אם אין אפשרות ללכת למקווה, אין אפשרות, יש מניעה, אז יכול להיות דבר שעומד במקום מקווה, דהיינו שיעמוד תחת מקלחת וישפוך על עצמו 15 ליטר מים, כדי שעל זה יחשב כאילו טבל במקווה 40 שעה. אם גם זה אי אפשר לו, אם אדם בא לידי בטומאה, קרוב מקרה בלתי טהור, אז יעשה נטילת ידיים 40 פעם. 40 פעם, דהיינו כנגד אותיות מילוי י' כ' ו' כ' ביודין. י' כ' ו' כ' ביודין, י', איך קוראים י'? י' ו' ד', אחר כך ה' י', אחר כך ו' י' ו', אחר כך ה' י'. זה כמה זה אותיות? 10 אותיות. אז יעשה כך, יספוך על ימין, יכוון י', על שמאל י', ימין ו', שמאל ו', ימין ד', שמאל ד', זה י', אחר כך ה' ואחר כך ו' ואחר כך ה'. וגם זה במקום שאין אפשרות, שום אפשרות לטבול במקווה, גם אין לו מקלחת, אז יעשה נטילת ידיים, כן. ואחר כך, עכשיו נשאר כמה זה נהיה, אם זה נשאר 20 פעם, אחר כך ישפוך על יד ימין 10 פעמים, יכוון כל פעם על איזה אות, י' ואחר כך ו' ואחר כך ד'. וכל האותיות, סך הכל כמה זה? 10. אחר כך על יד שמאל גם כן ישפוך 10 פעמים, כל פעם יכוון בשם אחד, באות אחת, י' אחר כך ו' ד'. סך הכל כמה זה? סך הכל זה נהיה 40, כנגד 40 שעה של מקווה. זה רק מקום שאין אפשרות, לא מקווה ולא מקלחת, אבל צריך אדם להשתדל בכל שיהיה טהור, לא יעבור, לא יוותר על זה. ועוד טהרה, שטהור צריך אדם להיות טהור גם במחשבה, שעדיין לא יחשוב
מחשבות זרות, מחשבות של דברים אסורים. צריך להיות טהור כדי שילמד תורה בטהרה. עוד דבר זה גם אחד מקניינים של תורה, זה האומר דבר בשם אומרו. האומר דבר בשם אומרו זה הקניין 48 ששם ברית המונה. אז לכן תמיד כשאדם שומע איזה הלכה ואיזה דבר מידי רב, יגיד בשמו שפלוני, רב פלוני אמר ככה, כן. עוד דבר שצריך ללמוד, זה צריך ללמוד בלי הפסק. דהיינו שילמד תורה ברציפות. אם אדם רוצה שמים, רוצה להכין מים חמים, מה עושה? מעלה את הקומקום, על אש שזה מתחמם. אבל אם ישים דקה אחת ויסלק את הסיר, אחרי 10 דקות או שעה, עוד פעם שוך כשאדם לומד, כן, אדם לומד צריך ללמוד ברציפות. זה דבר חשוב מאוד, לימוד התורה, צריך ללמוד ברציפות ולא להפסיק בינתיים. המשנה שם אבות אומרת, מפסיק בינתו ואומר מה נער זה, מה נער עינן זה, מה נער זה, אז מתחייב בנפשו, זה כל כך זה חמור. מה זה מתחייב בנפשו? שאם יקרו איזה אסון, הוא אשם בזה, הוא גרם לזה. ולכן צריך מאוד להיזהר, לא להפסיק באמצע לימוד. כל מיני דברים מצוי מאוד שאחד החברותה שלו היה בהרמצה של אחיו, כמה זה צריך להיזהר, לא לדבר אפילו מילה אחת על עניין זה. זה איסור גמור וחמור שמדברים באמצע הלימוד דברים אחרים. צריך להיזהר, ובפרט שאדם הולך בדרך, אז צריך להיזהר, לא להפסיק באמצע לימוד שהמשל לומד בעל פה, זה משנה, זה גמרא, פתאום דבר, כמה זה חשוב, כמה זה יפה. זה צריך להיזהר מאוד, זה מתחייב בנפשו. לכן השתדל בזה. אם הרב פריועץ מציע שאם אדם רוצה לדבר באמצע לימוד, יושב בבית מדרש, בית כנסת לומד, בא לחבר שלו, לא ראה אותם, לא ראו זה 30-40 שנה, אז אסור להפסיק באמצע הלימוד. מה צריך לעשות? לצאת מיד לחוץ. אם זה בית המדרש, צריך את בית המדרש, ושם בחוץ לדבר איתו כמה שצריך. טוב, דבר הזה מאוד שכיח שמדברים באמצע. אז הרב פריועץ נותן עצה שאם לדבר, אם הוא בית המדרש, קודם כל יסגור את הספר, שיראה שכבר גמר, כבר אין לו דבר אז כאילו גמר, כן? גמר, אז יכול לדבר. וכל זה רק באמצע לימוד, הוא לומד מתוך ספר. אבל מה הדין? עוד לומד בעל פה. מה יעשה? מה יעשה שיחשב כאילו גמר? יושב ולומד בית כנסת, טוב, אפשר לשים
סידור על איזה דף, שזה יהיה שיהיה סימן שאיפה למד, אבל בלימוד בעל פה איך מה יעשה שיחשב כאילו גמר את הלימוד. יש ספר שהעביר את זה אחד מהאברכים, הרב יוסף תותיאן שליט האיש, זה הוא חיבר ספר כזה על לימוד התורה. שם הוא אומר, נדמה לי בשם הרב יוסף עדס הרב שלום, שיגיד ברוך השם לעולם אמן ואמן. הפסוק הזה בהרבה קהילות משתמשים הרבה קהילות אומרים אחרי סיום הלימוד ברוך השם לעולם אמן ואמן. זה רמז שגמרנו. אז כיוון שזה האמרת פסוק הזה נהוג בכמה קהילות שאחרי סיום הלימוד אומרים את הפסוק הזה, אז יגיד פסוק הזה כאילו גם הוא גמר. Benar. Repeat the